Yala. Thank you.
Máme reguli. A není jiný... Kýš! Jak je, fa? No, ty. אתה יודע שהמדידה מסתיימת שם? לא, היא פה. המילה ביותר, אני רוצה מוזיקה של הדארק פורס, של האימפריה של דארק ויידר. לחלק את הצ'קים לאלופים שלנו. במקום השני, העצמאי התותח, ישראל קופר! תגיד את הצ'ק, מביא את הקבלה. חברים יקרים, ההבדל בין המקום הראשון לשני הוא 0.8 שניות על שישה סטייג'ים. אני אומר עוד פעם, 0.8 שניות על שישה סטייג'ים זה מטורף. מטורף. וגם... הם התחלפו ראשון שני לאורך כל הסטייג'ים, אבל ככה זה בעולם הזה. היידה! כמו מה שבאנו פה.